גם זה הליברמן הזה, גם לנו כבר, גם כן, יצא לנו כבר מכל, יצא לנו מהאף כבר, די. גם הוציא סטיקר עכשיו. מדביקים על המכוניות, גם אני מחלל שבת. גם אני נוסע בשבת. תגידי, מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? אני לא מבין. מה אתם רוצים? מה? הם הולכים למות שיש מישהו ששומר שבת. אז הם עושים רעש. רבותיי, אל תיבהלו מהרעש הזה. מכוניות שיש להם סטיקר כזה, זה סתם. זה חרטה, זה בלבולי מוח, זה קומץ קטן ורעשני. רבותיי, עם ישראל בכללותו, ברובו, אוהבי השם, אוהבי שבת, אוהבי תורה, אוהבי יראת שמיים, אוהבי צניעות, שונאים את מידת מצד הגאווה. אני אומר לכם, שונאים, לא אוהבים אותו. כבר אמרתי לכם גם אז, יש אנשים שעושים את זה רק בשביל לראות טוב וחיצונית, בתוך הבטן שלו הוא מקים מזה. אבל הוא רוצה כאילו להזדהות עם כולם, תנועת העדר, מה לעשות? אבל תדעו לכם, רבותיי, זה פשוט מזעזע. מה שנעשה כאן במדינה הזאת זה מטורף. עכשיו בדרך הבן שלי שמוע לי, שמשמוע אותו, שמוע לי, שמיע לי. 12 זמרים נחשבים מאוד בעולם החילוני, כבר לא עובדים בשבת. התקשורת הולכת למות. אומרים לו, ומנסים, אומר להם, חבר'ה, תנו לי מיליונים, מיליארדים, שקים של זהב, תנסו אותי, אני לא אעבוד בשבת. אין לי ברכה בכסף. זמרים אומרים, שנתיים האחרונות אני לא עובד בשבת, אני לא יודע איך להסביר לך את זה. תגיד מיסטי, תגיד שמיים, תגיד מה שאתה רוצה. יש לי ברכה בכסף. לפני זה עבדתי, עבדתי, הרווחתי הרבה. אין לי ברכה, תסביר, מה אתה יכול להסביר פה? מה אתה יכול להסביר? מגה נפלה למטה, כל מי שהתעסק עם השבת קיבל ביתה. מה אנשים משחק אותה פה? כאילו הם עוורים, כאילו מה? רבותיי, זה לא יומן כי סופר, מתכחשים למציאות, ואני הולך להשתגע מזה, כאילו מה? מה זה ליברל? ליברל, מה זה ליברל? אני לא מבין, מה זה דמוקרטיה? לך מותר להגיד, אתך אסור להגיד את דעתי? אז אם יצחק כהן, אני לא יודע מי שזה יהיה בממשלה, אמר, חבר'ה, זה גועל נפש, אם ילדי יעשו לו טיפולי המרה, אסור לו להגיד, תבינים, אסור לו להגיב. רק אנחנו, מי אתם בכלל? רבותיי, כל השמאלנים האלה, הם הופכים את המדינה הזאת למצב של, רק אנחנו נאמר, ומי שיש לומר משהו נגדנו, הוא מוחרם, הוא שקץ, תגידו, לאיך הביתה, מי אתם בכלל? מה, כבשתם את המדינה, מדינה של אבא שלכם? אתם עושים פה את הדברים הכי הזויים שיכולים להיות. ואתם באים בטענות למי? מתי כל אחד מאיתנו צריך להבין? אנחנו בניהם של אברהם, יצחק ויעקב, בני אל חי אנחנו. אנחנו העם שהולך בגאווה ובראש מורם בגלל התרבות היפה שלנו. בגלל התורה שלנו, בגלל הצניעות שלנו. בגלל הערכים שלנו. רק בגלל זה גוי מעריך אותך.